אתם הולכים בדקות הקרבות לפגוש קבוצה של אנשים מקסימים, ספורטאים אמיתיים שיצאו לרכוב על אופניים 100 קילומטרים במדבר, ב-40 מעלות חום, באמירויות. חבורה מיוחדת שעשתה את זה עם רגל אחת. אחד איבד רגל בגלל תאונה, לאחרת קטעו רגל בגלל איזה שבר שפשוט הסתבך, משהו שכמובן עלול לקרות לכל אחד מאיתנו. הצטרפתי למסע של דם, יזע, דמעות ומלא אופטימיות, מסע שיגרום לכם לחשוב אולי קצת על החיים. זיו בניונסקי צילם במדבר, אדם גלמן ערך, תחקיר עדי הדר. לא כל אחד יכול לרכוב 100 קילומטרים על אופניים. לרכוב שעות ב-40 מעלות חום. זה קשה, זה מפרך, זה סבל. צריך בשביל זה שתי רגליים חזקות. והאנשים האלו הולכים לעשות את זה עם רגל אחת. קטועי גפיים מגיל 14 ועד 70 הגיעו למדבר של האמירויות עם רוכבים מתנדבים כדי לפגוש את היהודים האמריקנים שתורמים להם רגל, פרוטזה. אם יש לך רגל אחת, אז זה קשה לחפש שתיים. המאבק הוא באמת החום, כל שעה לפחות 2 בקבוקי מים, שזה דבר לא פשוט. עד הרגע האחרון, באמת, לא האמנתי, חשבתי שזה חלום. וזו הרפתקה שיהיו בה דם, יזע ודמעות, וגם לא מעט חיוכים. את משאירה לי אבק! מקווה שיהיה לנו טיול מהנה בדובאי, ושניתן בראש. תודה. תיתנו בראש! רגע לפני בישראל, איתמר, נועה וויולה. אז המזוודה מוכנה, הרגל פה, חטיפים פה, אוכל ללא גלוטן, הכל פה, שיהיה לנו מסע מדהים, מסע של פעם בחיים. הכנות אחרונות, הכל יש שם, התרגשות, שמחה, גם דאגה. אני לא מאמינה שתיסע כבר מחר בבוקר, זה מטורף, אני לא מאמינה שזה קורה. נחיתה באמירויות, שם פוגשים שוב את האופניים. בודקים שהכל עובד. מחר יגיע היום הגדול. לפני 5 שנים, הייתי בת 8, יצאתי מבית הספר ועמדתי על המדרכה, ומישהי בטעות עלתה על המדרכה ופגעה בי. וכתוצאה מכך נקטע לי הרגל. הרופא שלי ההורים שלי סיפרו לי, ואז התכסיתי מתחת לשמיכה לאיזה 10 דקות, ואז אמרתי, העיקר שהראש לא נפגע. וביקשתי גלידה, זה היה הסיפור. נסעתי על אופנוע, החלקתי על הכביש 2 לפנות בוקר, הרגל נקטעה במקום. אני היום משהו כמו קרוב ל-12 שנה בלי רגל. לכל אחד הסיפור שלו. כולם אנשים צעירים שפתאום באמצע החיים זה קרה להם. אני בן אדם רגיל לכל דבר, אז אין לי איזה חתיכה מהרגל. זה לא משנה, הנשמה שלי פה, הלב שלי פה. זה שינה אותי יותר לטובה, כי זה גרם לי להעריך אותי יותר, ולהרגיש שאני ראויה ליותר, ולא לוותר, לא לוותר. אצל ויולה זו הייתה מחלה שהסתבכה כשהייתה רק בת 20, ועם רגל אחת והרבה חשש, התחילה לרכוב רק לפני קצת יותר משנה. זה חופש, זה הכל, זה לעוף. הרגע שאליו התכוננו כל כך הרבה, יגיע עכשיו. עברתי את גיל ה-60, נפצעתי בלבנון הראשונה, אבל במקום להציק לסבתות בבית האבות, תראו לאיפה לוקחים אותי, למדבריות בדובאי. אחרי חודשים של השכמות מוקדמות מדי לבקרים של אימונים, אחרי קילומטרים ארוכים של הרבה זיעה, יוצאים סוף סוף לדרך, כדי להוכיח לאחרים, להוכיח לעצמם. מטורף מה שקורה פה. אנחנו נשאיר לך אבק. עוד פעם היא אומרת את זה.
נשמע כל תפילצים כתב נשימת תפילה סקוטר ברוך אתה הנה נשימת תפילות. טוב, זה מתחיל. המטרה אצלנו זה באמת לא להיות הכי גיבור בעולם, אלא פשוט להיות. אתה מבין? בן אדם קטוע שעכשיו הגיע לפה, ווואלה, רוכב על אופניים באמצע המדבר. זה הניצחון הפרטי שלי מול עצמי. להתגבר על איזשהו קושי, ולמרות הקושי, ללכת קדימה. כל אחד עם הניצחון הפרטי שלו. גם אתה מתמודד עם הקושי שלך. נכון. אתה יודע? אבל את אוהבת לראות אותי סובל פה. זה נכון. זה נכון. אנחנו פה באמצע המדבר, רק חול וחול, דיונות, חם למות, ואתה מקבל איזה גדל רוח ב-40 מעלות שאנחנו רוכבים בהם, ואז מגיעה הרוח, אבל נגדך. מסתכלים ימינה חול, שמאלה חול, מאחורה גמל, מדהים, באמת. ניקח הפסקה לרגע מהמסע. עמותת הצעד הבא הוקמה כדי לסייע לקטועי גפיים לקבל תותבות טובות יותר, כאלו שיאפשרו להם לרוץ, לשחות, לרכוב על אופניים, לחיות. לכל בן אדם יש את הזכות לחיות חיים מלאים ולמצות את כל יכולתו, ואנחנו לא מקבלים את זה מהמדינה. אני למשל, חלום שלי לרוץ, אני לא יכול לקבל תותבת ריצה מהמדינה. ובינתיים, עד שהמדינה תעשה את מה שהיא צריכה, אנחנו כאן באחד המיזמים של העמותה, The Next Ride, עם התורמים האמריקנים. וצריך תורמים, כי פרוטזת ספורט אחת, טובה, עשויה לעלות הרבה מאוד כסף. פרוטזות ממוחשבות, פרוטזות ביוניות, זה יכול להגיע גם ל$150,000. סם ולדמן הוא האיש הצנוע שעומד מאחורי הפרויקט המדהים הזה, שהביא לאמירויות כ-300 איש, קטועים, מאמנים ותורמים. זה משהו מעבר לרכיבה עצמה, זה האפשרות לעלות על כלי שמוליך אותך קדימה, ואתה יכול לעמוד בקצב של אחרים שווה בשווה, זה משהו שנותן להם הרבה. בגלל זה אופניים. כן. אין משהו יותר מרגש מלראות קטוע שאנחנו מצליחים להביא אותו מישיבה על כיסא גלגלים להליכה, בצורה הנכונה, בדרך הנכונה. זה לתת חיים למישהו. זה מפגש יוצא דופן בין הקטועים, ישראלים חילונים, לתורמים האמריקנים, יהודים חרדים. כל אחד מהם שילם לפחות $10,000 של תרומה כדי להגיע לכאן. When we realize that we have common goals, that really unites people. Everybody here is all different types, and we all love to cycle, and we all love helping people, and that brings together a very strong group. Everybody loves each other here, and it brings together a lot of achdut. Kulanu Yehudim. Back in Brooklyn, we got into cycling, biking with skirts, and so that's why they call you the skirt girl. That's why they call us the skirt girls. Riding with your skirts? With our skirts. Yeah. With our skirts, yeah. Tznua. It's tznua all the time. It's very, very, very inspiring to ride with these amputees who are unbelievable what they do with their lives. The guy got his leg blown off in Lebanon. He could just really sit back and throw away his life. But when he's out here in 100 degrees, biking, he's strong, he's friendly, he's happy. We really can learn from them. It's very, very inspiring. חוזרים למסע. כצפוי, זה לא פשוט. הדרך ארוכה והמאמץ הגדול מתחיל לתת את אותותיו. מה קרה? זה כואב. מעייף לרכב במדבר, אה? חמנו מלא ויש מלא רוח קדמית. וזה מטורף, זה מתיש. אז
נכנסים לאוטו, זמן קצר ואז חוזרים מרכב שלי. לאט. תמשיכי. כן. הכל לא בסדר, אתה נכון? גאה בך, את אלופה, מאמי שלי. וכשצריך, המאמנים הישראלים מתנדבים, ייתנו מילה טובה. עוד דחיפה. הכל כדי להרוויח עוד כמה מטרים קדימה. וגם נועה, למרות הכל, חוזרת לרכוב, והאמא המודאגת רינת מתקשה לעצור את ההתרגשות. חיים. דיברנו אני חושבת שזה ממש כיף החברות הזו, ואני לא חושבת שיהיה לי חברות כזאת אי פעם. ואני חושבת שזה משהו כזה קוסמי. נועה רוכבת עם נועה, מאמנת, מתנדבת, אבל קודם כל חברה. את יותר חזקה או ש... אני לא חושבת שהכוחות פה זה... אני לא חושבת שהכוחות משנה, כי אנחנו רוכבות באותו קצב, ואני דוחפת אותה לעשות עוד הקפה ועוד הקפה איפה שאנחנו רוכבות. צורחת עליי. מבטים של רחמים יותר מפריעים לי, כי אני לא רוצה רחמים. אבל אני לא מקבלת אותם הרבה, זה פשוט מבטים של מה זה. לא. אז אני פשוט מחייכת, ואני עוברת, וזה לא עושים מזה סיפור. חוץ מזה שאין רגל, שום דבר לא שונה. אנחנו מתנהלים בדיוק אותו דבר. מה שהטריד אותי הכי הרבה זה מי אוהב אותי, איך אני ארקוד ואיך אני אלך לים. וזה אחרי הרבה זמן, כן? זה הצליח. המשכתי לימודי משחק. אני רוקדת, אני עושה הכל, ואני אוהבת אותי. בינתיים במסע, למרבה המבוכה, מי שתוקע את השיירה הוא דווקא העיתונאי. הנעל שלו לא עומדת בעומס. יש פה אורתופד ורוצה להוריד לך את הרגל, זה יפתור אתה בצום? דני, אתה בצום? ואז זה קורה גם לנעל השנייה. התפרקה לי הנעל. מהחום זה יתפרק. אז אני בלי רגל, הוא בלי נעל, שנשברה. זה לא צחוק, זה לא שהוא הוריד אותה. היא ממש נשברה. אז איך אתה מרגיש להיות בלי נעל? זה קשה, אבל זה כיף. באנו לתת בראש, ומה שיפה במסע שלנו, שגם אנחנו נותנים בלב. עכשיו צלם אותי, עוקף אותם. אף אחד בעצם לא מושלם, אף אחד הוא לא שלם, כלומר לכולם יש מוגבלויות רבות, חלקן זה דברים שממש אפשר לראות בעין, וחלקן מוסתרות. להיות בלי רגל מבחינתי זה איזשהו שינוי גדול. מתי שאתה חוטף כפה מספיק חזקה, אז אתה מעיז לעשות שינוי. במקרה שלי חיובי, מאוד... איך זה יכול להיות? תחושה של שלמות הרי היא תחושה פנימית, זה לא איזשהו משהו שהוא חיצוני. ואני היום אני מרגיש יותר שלם איכשהו. לא ככה אהבתי את עצמי לפני, והיום אני לומד לאהוב את עצמי, להכיר את עצמי יותר טוב, לעשות דברים שבחיים לא הייתי מעיז לעשות, אז אני אוהב את עצמי הרבה יותר היום. מה לא חיים שלי? מה הולך? היא אמרה, הוא נשמע קטוע! כל מי שסביבנו חווה הרבה מאוד קשיים, גם בעקבות הקורונה. אני אומרת, חבר'ה, פרופורציות בחיים, כשקשה לך, תזכור שיש פה אנשים בלי רגל. כשאתה רואה את מה שקורה כאן, לפעמים יש איזו דמעה. נקסט. קילומטרים אחרונים, מרגישים כבר את הסוף. ועם כל הקושי, מתחילה להגיע גם קצת אופוריה. We are the champions. We are the champions. No time for losers. The champions. ועכשיו עם היד למעלה. וואו! חסר לכם אם תכניסו את זה. רק בסוף. I don't want it to go to this where all the demons go. Where the wind don't change and nothing on the ground can ever grow. שם בקו הסיום, כשטיפות הזיעה התערבבו בדמעות, חשבנו שוב על מה שקרה שם, במדבר.
משהו שגרם לנו, וסליחה מראש על הקלישאה, להאמין שוב, בטוב. אלופים, אין מה להגיד. אנשים מיוחדים ואלופים. תודה רבה.